אהלן, אני מרי ואנחנו באתר מפתח התקציב. האתר הזה מפותח על ידי מתנדבים של עמותה בשם הסדנה ליד הציבורי. והוא מיועד לאזרחים כמונו כדי שיוכלו להכיר את תקציב המדינה, לעקוב אחריו, לראות איך הוא מתחלק, איך הוא משתנה. זה יכול לעזור גם לחוקרים וגם לח"כים וחברי ממשלה. אז בואו נתחיל. זה דף הבית של האתר ומה אנחנו רואים כאן? בועות צבעוניות בצבעים שונים. כל בועה מייצגת תחום, תחומים שונים בתוך תקציב המדינה, וכמו שאנחנו רואים בכותרת, תקציב המדינה לשנת 2016 הוא 464 מיליארד שקלים. כיצד ניתן להבין אותו ביחס לתקציב 2015? ובכן, הצבעים של הבועות מייצגים את ההשתנות של התקציב ביחס לתקציב של שנה שעברה. אז כאן אנחנו רואים צבעים חמים, כלומר הכתום והצהוב והאדום מציגים סעיפים אה, שגדלו, והצבעים הקרים, הטורקיז והכחול מציגים סעיפים שהצטמצמו. בואו ניכנס לתצוגה אחרת, כאן אנחנו יכולים לראות תצוגה לפי נושא. וגם כאן אנחנו רואים את אותם הצבעים. בכחול ובטורקי זה סעיפים שקטנו ובכתום ובאדום זה סעיפים שגדלו. ואנחנו רואים חלוקה לתחומים שונים ובתוך כל חלוקה כזאת רואים גם את ההתחלקות לסעיפים הפנימיים. ויש לנו כאן עוד תצוגה נוספת לפי נושאים מפורטים. כאן אתם רואים שיש יותר פירוט ויותר נושאים ולבסוף יש גם חלוקה לפי סעיפים. בואו נמשיך. בואו ננסה לעשות חיפוש חופשי. נעמוד כאן בשורת החיפוש, ומיד אנחנו רואים שוב תצוגה שמחלקת את התקציב לתתי הסעיפים שלו. אז זה המדינה, זהו כל התקציב. מצד שמאל אנחנו רואים חלוקה לפי סדר עולה, לפי גודל התקציב. אז זהו תקציב המדינה הכללי, מצד ימין אנחנו רואים את הריבוע המלא, והוא מתחלק לתשלום חובות, זה הסעיף הגדול ביותר, משרד הביטחון, משרד החינוך וכן הלאה. אם אנחנו לוחצים על החצים האלה, אז אנחנו מקבלים את הפירוט של תתי הסעיפים של תקציב משרד החינוך. אז אתם רואים שתקציב משרד החינוך מכיל יסודי וחטיבת ביניים, חטיבה עליונה וכן הלאה. בואו שוב נחזור לשדה החיפוש החופשי ונחפש את משרד החינוך. נכנסנו למשרד החינוך ואתם רואים שמצד ימין יש פה מספר. אז מספר 20 זהו מספר הסעיף של משרד החינוך. אם נלחץ על החץ הזה נראה את כל ה... תת סעיפים שנקראים תחומי פעולה שנמצאים במשרד החינוך, שאותם כבר ראינו בעצם. אז יש לנו חינוך מיוחד, חינוך קדם יסודי, חינוך התיישבותי וכן הלאה. בואו נבחר למשל בתוכניות חינוך משלימות, מספר 2046. נכנסנו לתוכניות חינוכיות משלימות, מספר התחום זה 2046 וגם כאן רואים משהו דומה, פותחים את החץ ורואים את תתי הסעיפים שנקראים תוכניות. שנכללים בתוכניות חינוכיות משלימות. אז יש לנו כאן תוכניות שונות, פעילויות ופרויקטים, שירות פסיכולוגי חינוכי וכן הלאה. בואו ניכנס לחינוך בלתי פורמלי. נכנסנו לחינוך בלתי פורמלי, אז שוב אני חוזרת, יש לנו שתי ספרות, זה סעיף. ארבע ספרות זה תחום פעולה ושש ספרות זה תוכנית. ושוב בתוך חינוך בלתי פורמלי יש לנו הפעם שמונה ספרות תקנות. אז יש את תקנת הרשות לחילופי נוער, תנועות נוער עולמיות וכן הלאה. בואו נבחר למשל את תמיכה בתנועות נוער. אז נכנסנו לתקנה התקציבית בשם תמיכה בתנועות נוער ואנחנו יכולים לראות שהסכום של התקנה עומד על 97 מיליון 622 אלף שקלים שהוקדשו לתמוך בתנועות נוער. אנחנו יכולים לראות גם את המספרים של התחומים העליונים אז חינוך בלתי פורמלי כולו מתוקצב ב 755 מיליון שקלים ותוכניות חינוכיות משלימות בכללותן מתוקצבות ביותר מ-4.5 מיליארד שקלים, וכל משרד החינוך יש לו יותר מ-52 מיליארד שקלים. עד כאן ראינו איך מתחלק התקציב. להתראות בסרטון הבא.